היום ה-22 למאי 2017, אנחנו נמצאים בביתה של אמי רחל בחיפה, ואני רוצה לשוחח איתה על חוויותיה בכל מה שהיא עברה מלפני ובמהלך ואחרי תקופת העלייה ארצה לפני קום המדינה. שמי רחל, לבית פרל, השם עכשיו צימרמן רחל. נולדתי ברומניה, להורים, היו להם 7 ילדים, אני השביעית בתור, אני ילידת 28. בשנת 45, מיד אחרי המלחמה, יצאנו להכשרה, לערב. ושם עשינו איזושהי הכשרה של שנה. זה היה כל עולמי בני עקיבא. נפגשנו מדי שבת בקהל, ומהסיפורים מאוד מאוד התלהבתי מארץ ישראל, והיינו מאוד מאוד ציונים. אחרי שעשינו את ההכשרה, בא זמן העלייה, לקחו אותנו לבוקרשט. אני לא נסעתי בשמי, נסעתי בשם אחר. בגלל הצרטיפיקטים, כי לאנשים האלה היו הצרטיפיקטים. יצאנו באונייה מקוסטנצה. בקוסטנצה ראינו המון המון אנשים. המון באונייה קטנה. לאונייה קראו סמירנה, וזו הייתה אונייה של בעלי חיים. אבל סידרו אותה שנוכל ללון שם. זה היה מין מיטה. מיטה אפשר היה להיכנס בה רק בשכיבה. על הצד. שתיים עם הראש ימינה ושתיים עם הראש שמאלה. כמה אנשים בערך לא נספים? היו איזה 700 ומשהו אנשים שהיה מותר לעלות עליה 200 ומשהו. כמובן שהיו אנשים למעלה, אני חושבת עוד פי שתיים, אנשים שחיכו לאותו האונייה, וסולם הכי היה בתוך האנשים האלה, שלא עלו יותר על האונייה. אז שמתי לב שאני לא כל כך עצמאית כמו שחשבתי, שאני נוסעת לבד. בכל זאת, כל אחד נוסע שם לבד, אבל אני ברגע שהייתי על האונייה נבהלתי מהלבד הזה, ואני צועקת לו, אני יורדת, והוא צועק לי בחזרה, בשום פנים ואופן, כאן אנשים מתעלפים שהם רוצים לעלות, ואת רוצה לרדת, אני אבוא אחריי. והנסיעה התחילה. עננים על ראשינו הרוח איתן, המלאכה נעשתה אחרי שמיים. נרים כוס קפיטן של ברכה קפיטן, עוד נשוב ניפגש על המים. האונייה היא הייתה מאוד מאוד איטית, כנראה שעל ידי זה שהיה המסע עליה הייתה מאוד כבדה. וככה נסענו כשבועיים. בסוף הדרך נגמר האוכל ונשארו רק עם דג מלוח, אבל מים לא היה. למזלי, היו שם שתי אחיות שהן היו יותר מבוגרות, יותר מיושבות, יותר חכמות, שידעו שצריכים לקחת מהבית משהו. אז הם בישלו חלב עם סוכר, וזה נעשה מין סוכריה כזו, קרמל כאלה, כן. וחתכו את זה לחתיכות, וכל פעם הכניסו לי לפה איזשהו סוכריה, ככה
יכולתי לשרוד פשוט אנשים שהורידו אותנו כבר סוף סוף בנמל, אז היו אנשים שהיו על סף אילפון. לאיזה נמל הגעתם? הגענו לנמל חיפה. אבל לפני שהגענו לנמל חיפה, האנגלים תפסו את האונייה. ולא נתנו לרדת. אז עוד הוויכוח לכאן לשם, הם עמדו לראות עלינו. האם לקחתם בחשבון שתתפסו על ידי הבריטים? הכל זה נלקח בחשבון. שלא נגיע לא כל כך בראש. אבל שנגיע ושיתפסו אותנו, אבל אנחנו קיווינו שלא יתפסו אותנו, אבל כן תפסו אותנו. בסוף נתנו לנו להיכנס לנמל. כשהגענו לארץ, אז החליפו את השם למקסנובר. ירדנו מהאונייה, ושם כאילו היינו בבית, זה היה הרגשה נפלאה. המון יהודים התעשו בנמל, עם כיבודים. תפוס ובננה וסנדוויצ'ים, זה היה משהו מדהים. ועלינו על אוטובוסים, וגם לא ידענו לאן אנחנו מגיעים, הגענו לאטליט. ובמחנה אטליט היה לנו כבר מצוין כביכול, אבל אסור היה לנו לצאת מהמחנה. היחס של האנגלים כמו, הם שמרו עלינו, הם שמרו עלינו, אבל לא עשינו שום דבר בלגן שהתאחדנו. אז כל קבוצה התארגנה כמו שהייתה מאורגנת מראש, לעלות על האונייה, ככה התארגנו שמה, בני עקיבא, שהיינו יחד מתמשבר. ועשינו כל מיני פעולות, באנו בצריפים. האמת שאנחנו יצאנו כקבוצה לקיבוץ, להקים בארץ קיבוץ. זה היה המטרה. איך היו החיי היומיומיים? מי דאג לאוכל? דאגו לאוכל. שירותים, מקלחות? דאגו לכל זה, דאגו בתנאים של מחנה. לכל אחד הייתה מיטה? לכל אחד הייתה מיטה. ומה שאני זוכרת עוד כהפתעה גדולה, הנשיא ויצמן בא לבקר אותנו. ואפילו נתן יד עם כל אחד. היה מאוד מאוד מרשים הפגישה הזאת. ב-46 שחררו אותנו. שחררו אותם לפני קום המדינה, למה הם שחררו? כי באו חדשים. וכל מיני קריטריונים היו שמי יצא קודם, אם ילדים יצאו קודם. כי היו משפחות עם ילדים באונייה. ומהמחנה לקחו אותנו לקריית אתא, הקימו שם את הקיבוץ חירות. זה גם כן היה תמונה מאוד מאוד מרשימה. הגענו לשם והיו אבנים, מגן דוד בלבן, מאבנים קטנות, והשם חירות היה מאבנים בתוך המגן דוד. כמה זמן היית בקיבוץ הזה? בקיבוץ הזה גם כן איזה חצי שנה. לחיי הספינות הקטנות קפטן, לחיי הספינות שבדרך, לחיי בחורים שקיבלו הביקוד ובאופן קיבלו את השני, למועד הנכון, למקום היעוד, עם עצמנו מטה ולצאי. לחיי בחורים שקיבלו הביקוד ובאופן קיבלו את השני.